מה הקשר בין הלוואות לעסקים לסוכנות היהודית? בוקר טוב, אנחנו בדרך לממשלה שלי ושל אמיר. אפשר להגיד שבירה זורמת אצלי בדם, סבא שלי היה אחד המקימים של הממשלות הוותיקות בארץ. אני המשכתי את דרכו. בישלתי בירה בבית, אני תואם את הבירה, נזכרתי באמיר, אמרתי אני חייב להתקשר אליו. מה קורה? עשיתי בירה. אז אמרנו, קדימה, בוא נפתח מבשלה ביחד. הזמנו ציוד, רכשנו מבשלה. וכבר לא היה לנו כסף. הלכו לבנקים, הבנקים לא רוצו לתת לנו הלוואה. ואז מה שמגיע נס, הסוכנות היהודית נכנסה לתמונה. נתנו לנו את הכסף. בעצם הבנק נותן את הכסף, אבל הסוכנות העמידה לנו ערבות. הרגשנו, בוא נה, יש פה גוף שמאמין בנו. בעצם ידעת שהסוכנות היהודית מתעסקת עם עלייה לדת כשבוזרים עם עסקים. עכשיו אנחנו גם הגדלנו את הממשלה בשטח, ביכולת ייצור. כל מה שאתם רואים פה היום בעצם זה בזכות הסוכנות היהודית. הסוכנות היהודית פותחת עולם של אפשרויות. רוצים סיוע בקבלת הלוואה לעסק שלכם? חפשו עולם של אפשרויות.